שני נתיבים, אני עומד, אוטובוס הולך. שני נתיבים, נכנס לי במראה, הנה שני נתיבים, ועמד ככה. אני לא נכנס, אני בנתיב שלי, אתה נכנסת אליי, תסתכל. הנה שני נתיבים, תסתכל. תסתכל, שני נתיבים. לא, תסתכל איך אתה הולך. נכנס לי במראה, נכנס לי באוטו. אני לא נכנס, אני עומד בנתיב שלי, אני עומד בנתיב. הנה נתיב, תסתכל, נתיב, לא נתיב, זה לא נתיב, תביא את הפרטים שלך. איזה נתיב? יש נתיב אחד. הנה שני נתיבים יש פה, שניים. שני נתיבים, תסתכל, אני בנתיב שלי, תסתכל, הוא נכנס. תביא לי פרטים שלך, בבקשה.